בוקר טוב. יש לי מסר ברור לאויבינו: מה שקרה ב-7 באוקטובר לא יקרה שוב. זאת המחויבות של הממשלה בראשותי, וזאת הסיבה שלוחמינו מחרפים את נפשם בשטח. המפקדים והלוחמים, בסדיר ובמילואים, בצפון ובדרום, חוזרים ואומרים דבר אחד. הם אומרים: לא חוזרים עד שמבצעים, ואני אומר: לא עוצרים עד שמנצחים. אסור לעצור את המלחמה עד שנשלים את כל יעדיה: חיסול החמאס, החזרת כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אני אומר זאת הן לאויבינו והן לידידינו. זאת האחריות שלנו וזאת המחו... המחויבות של כולנו. צריך להניח בצד כל שיקול אחר ולהמשיך יחד עד לניצחון המוחלט. הניצחון הזה יושג רק כשנשלים את יעדינו וכשנחזיר את הביטחון לתושבי הצפון והדרום כאחד. אני מציע לחיזבאללה ללמוד את מה שחמאס למד כבר בחודשים האחרונים: אף מחבל אינו חסין, ואנחנו נחושים להגן על אזרחינו ולהשיב את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם. זה יעד לאומי שמשותף לכולנו, ואנחנו פועלים באחריות כדי להשיגו. אם נוכל, נעשה זאת בדרכים מדיניות, ואם לא, נפעל בדרכים אחרות. תודה רבה. יהיה לנו מסר בהמשך. תודה רבה לכם.